should have thought about that before you broke my heart. אתם מזהים את השיר שברקע? זה השיר של נועה קירל, באנגלית. משמיעים אותו בחול. גאווה ישראלית יש לנו כאן. אז היום אנחנו ביום קניות. איך אני אוהבת את הנצנצים. קבלו את השמלות נשף. סיוון אהבה מאוד את השמלה הזאת. אני האמת גם. אותה נגיד לא אהבתי. לא אהבתי. אולי שטיח אדום. בחלומות. תשמעי, זה נראה לא רע יחסית. זה נייס. אני רואה שמלות נשף, אני ישר נזכרת בנשף שלי. ובזה ש... כאילו הייתה לי שמלה חמודה, אם אתם זוכרים את הסרטון נשף שלי שהתארגנתי איתכם. וואי, אני אשים לכם קישור של זה. הולכות לסופרסטור! יורד עליי גשם! אמנם כבר לא יורד שלג, אבל בכל הימים הקרובים הולך לרדת מלא גשם. משהו ממש מגניב בחנויות שלהם. יש להם מוצרים בגודל קטן של נסיעות. אם עכשיו אתם הולכים לאיזה טיול או משהו, יש לזה סבון פנים גדול, תראו איזה קטני וחמודי. סתם שתבינו שככה נראה הגודל הגדול של הסבון פנים. זה ה-iOS. אני יודעת, תקני. בא לי. למה לא? אוקיי. וואו, EOS פעם היה ממש באופנה. כל הבנות כזה, Oh my god, this is my EOS balm. שמפו קטן וחמוד. בטיסט קטן. אוי, בטיסט זה טוב שהוא. יואו. משחת שיניים פיצית. המגזינים שלהם כל כך יפים. טיילור, המלכה של חיי. הנה בעלי. חיים שלי. תשמעו שהמחירים כאן של האיפור הרבה יותר זולים מבארץ. חיתולים שתראו, יש דמויות, בת הים הקטנה, מיקי מאוס. איך הם משקיעים? יש כאן את פו הדוב, מואנה. כמה סוגי חיתולים יש? זה לא אמור לעניין אתכם. הענק הירוק, ספיידרמן על חיתול. אתם רואים כזה תינוק שיש לו על החיתול ספיידרמן. פיפי. אימאלה, תקשיבו, זה עושה לי אשליה כאילו שזה זז. גם אתם רואים את האשליה הזאת? הנסיכה הכי אהובה עליי, בלוש. Look at her, סינדרלוש. אני מרגישה כל כך מיותרת, אני כולי מסתובבת בקניון. מזל שיש לי מצלמה לשעשע את עצמי. תראו את השדון המפלצתי הזה. תקשיבו שהמראה הזאת שקרנית ברמות. זה ליטרלי מרזה אותי בטירוף. זה אשכרה משקר לי. עכשיו כל המשפחה שלי הלכה למראה הזאת, כי הם התלהבו מזה שהמראה הזאת שקרנית. אבא שלי ליטרלי צילם תמונה של עצמו. הוא אומר כזה, אני לא נראה ככה. זה מה זה לא בסדר לשים דבר כזה בחנויות? יש להם כאן סקשן שלם שהוא רק לימי הולדת ומסיבות. יש כאן מלא מוצרים שנועדו במיוחד בשביל זה. איזה מגניב זה! פינייטה! הדבר הזה שמרביצים לו ואז יוצא מזה מלא סוכריות וממתקים. איזה מגניב זה! יואו, פינייטה של ספיידרמן. היום ספיידרמן מככב. זה לא אמיתי כמות הצ'יפסים כאן? תראו, what the beep. זה נגיד, אני לא אסיים בחיים. רק עם איזה 10 חברים. תראו מי אני רואה מרחוק. מי זאת הדוגמנית הזאת? אומייגד, נראה לי אני מזהה אותך. את במקרה עופרה מצוב כהן? לא, אני אמא של מיכל. יש לך מסר למסור לאומה? ודאי. להירשם לערוץ, לתת לייק, ולהפעיל את הפעמון, שזה הכי חשוב. גלין, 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 גלין. ואם הגעתם עד לכאן, תגידו, אופריק. אחלה יוטיוברית. תנקס. תנק יו. שמת לב שכשאת אומרת כאן לאנשים תודה, כאילו תנק יו, הם עונים לך בחזרה תנק יו? כן, גם אני התחלתי לענות. כאילו, אני גם לפעמים יוצא לי לומר גם תודה אחרי שאומרים לי תודה, אבל כאילו הם ממש אומרים תודה כל הזמן. כאילו, גם אם הם עשו משהו בשבילי, הם אומרים לי תודה. ואני כזה, למה אתם אומרים לי תודה? אתם לא צריכים להגיד לי תודה, אני צריכה להגיד. מיכל, לא סיימת את החדר, תנק יו. מיכל, את מאחרת, תנק יו. מיכל, את באה, תנק יו. פחות. קיצר, אני מאוד אוהבת את הנימוס הזה. אמא, את עוקבת אחריי? לכל מקום שאני הולכת, את הולכת. תנק יו. Thank you. You're welcome, dear. וואי, איזה מזל שאין כאן הרבה אנשים, אחרת לא היו מבינים מה אנחנו עושות. יוניקורן. אתם אוהבים חדי קרן? אוי, איזה חמוד, זה באנגלית. ברור, מה זה יהיה בעברית? אמא, מה את עושה? באופן אוטומטי, התעמלות. התעמלות? כן, אני מצאתי כאן משקולת שהיא מתאימה לי, גם בצבעים. אגב, גם זה תרגיל שהוא חשוב לי. באמצע הקניון עושה כושר. כן, לא אכפת לי היום, אני לא עושה חשבון לאף אחד. יס, קווין! גיב איט טו אס!
ייי, איזה מלכה, תותחית, וואי, איזה בעיטות. רק שתדעו שאבא שלי הוא אחד האנשים המצחיקים. זה כל כך מבאס אותי שהוא לא רוצה להצטלם, אבל אני כאילו מבינה אותו, אני מכבדת את זה, כמו שאתם רואים כל השנים האלה. כאילו אני אומרת, יואו, אם אבא שלי היה מסכים להצטלם, יכלתי לצלם כל כך הרבה תוכן, כי הוא עושה כאן כל כך הרבה דברים שאני אומרת, יואו, זה כאילו משהו שכל כך מתבקש לצלם. מזל שיש את אימא, אימא גם מספקת אחלה תוכן מצחיק. זה כאילו פיפי בתחתונים, קופסת שימורים של שווית, ויש על זה את הנסיכות של דיסני. מה הקשר? יפה, אבל הם חושבים על איך למכור בצורה מאוד יצירתית. אנחנו שוב בדירה של סיסוש. מה הכנתי, מוש? סלמון בתנור, עם הרבה שום וגם בוט. נראה טעים. ומכניסים לתנור. זה מוכן. The next day. יום למחרת. אז אנחנו ביום 13 בקנדה. וואו, כמה ימים כבר עברנו. והיום זה יום רביעי, כאילו, אז היה יום רביעי, היום לא יום רביעי. לא משנה, בעצם כן. תכלס, בזמן שאני עורכת לכם את הוולוג הזה, באמת יום רביעי, אבל לא משנה. בכל מקרה, אז הגענו לשוק סנט לורנס, אני חושבת שאומרים את זה סנט, לא משנה. בקיצור, אחלה שוק, הבאסה שרוב החנויות שם היו סגורות, כי אתם יודעים, חגים וזה, היה שם את השנה החדשה וקריסמס, אז חלק היה פתוח, חלק היה סגור. בעיקרון זה שוק שהוא די מזכיר לי את שרונה, שרונה מרקט, אם הייתם שם, אז יש שם כל מיני, גם אוכל, גם בגדים, צעצועים, וכל מיני מזכרות מקנדה, ובקיצור יש שם הכל. המהות העיקרית של זה, זה כל מיני בגדים מיוחדים יותר, ואוכל רחוב. תכלס לא קנינו שם כלום, גם לא אכלנו שם, למרות שהיה שם מאוד זול, ובאמת היה שם מבחר מהכל מהכל, היה גם בשר וגם חלב וגם פרווה וגם טבעוני וגם צמחוני וגם, בקיצור, ליטרלי מבחר מטורף, פשוט לא, סתם באנו להסתכל וזה, אתם יודעים, כמו שאנחנו אוהבים. ומקום סופר יפה, אני לגמרי ממליצה לכם ללכת לבקר שם, זה נמצא בטורונטו. היו שם מאכלים מכל מיני מדינות, זה היה מאוד מגוון, זה לא היה רק דברים שקשורים לקנדה. נגיד היו שם מאכלים אסיאתיים ומאכלים מקסיקניים, ובקיצור באמת היה מגוון מטורף. היו שם המון מבקרים, זה מקום מאוד פופולרי להסתובב כזה בפנן. אגב, רציתי לספר לכם, זה לא קשור לשוק הזה, אבל כשאתם אוכלים במסעדה בקנדה, אז הצ'ק מגיע בנפרד. זה כאילו, זה לא מגיע כל הצ'קים של כולם ביחד, זה מגיע בחשבונית כזה, כל אחד מקבל חשבונית, אתם מבינים? וגם עוד משהו מעניין במסעדות, זה שהאוכל, שנגיד אתם רוצים להרוז אותו, ולקחת אותו הביתה, אז הם לא אורזים לכם את האוכל, אתם בעצם צריכים להרוז אותו בקופסה, הם מביאים לכם קופסה, ואתם אורזים אותו לבד. בכל מקרה, כן, סתם משהו שחשבתי שיכול לעניין אתכם. אז אחרי זה, כמו שאתם רואים, נסענו לקניון. הקניון הזה מאוד מוכר, קוראים לו יורקדייל, הוא נמצא בטורונטו. ממה שהבנתי הוא מאוד פופולרי, כאילו מגיעים אליו המון אנשים, ובאמת יש שם חנויות סופר פנסי שמנסי, כאילו זה קניון כזה שיש בו את כל המותגים שאתם כנראה מכירים, פראדה ושנל ודולצ'ה גבנה ולואי ויטון, ורסאצ'ה, קרטיה ועוד כל מיני שמות פלצניים, סתם. אבל בכל מקרה, ומותר להיכנס גם אם אתם לא רוצים לקנות, ומותר לצלם בתוך החנות, שזה היה קצת הלם, והם סופר נחמדים, תקשיבו. וכמו תמיד, אני סתם סטוקרית שבאה לראות ולא קונה כלום. אומייגד, כמה שאני חיפשתי את זה, האיפור של ליידי גאגה, האחת והיחידה, קוראים לו האוס לבס. את של אריאנה גרנדה עדיין לא מצאתי, אבל לא נורא. וואי, פעם ראשונה שאני רואה את זה. למי שלא יודע, אני ממש גדלתי על השירים של ליידי גאגה, בגלל זה אני מתלהבת. אני יודעת שאני לא ארכוש כלום, אבל עדיין זה ממש מלהיב לראות את זה פנים מול פנים. בוא נעשה סוואץ' סתם בשביל הקטע. Oh damn girl.
איך אני אוהבת לשחק עם איפור. אומייגאד, זה האיפור של מייקאפ ביי מריו, שלמי שלא יודע, הוא המאפר של קים קרדשיאן. הוא מאפר סופר מקצועי. לא, אני מתלהבת מכל דבר, אבל זה רק בגלל שזה דברים שאין אותם בישראל, אז ברור שאני ארצה לראות אותם כאן. והיו שם סיילים מטורפים שעדיין המשיכו אחרי החג של הקריסמס. כאן אמא שלי מתלהבת שהיא מצאה ספר עם חיילים ישראלים. אין, כשאתה בחול לראות דברים ישראלים, זה הכי מרגש, אין מה להגיד. אני מצאתי ספר של מרי קונדו, האחת והיחידה, עושים סדר עם מיכל מצוא ומרי קונדו. וואי, איך בא לי להמשיך לצלם לכם את זה? וכמובן שאני גם מתלהב מהאחד והיחיד הארי פוטר בעלי, סתם, אבל בסדר, מה הוא בעלי? מה, ניקיטה? יודע את זה, הכל בסדר, זה מאושר. ואז הלכנו לאכול בטאקובל, אני הזמנתי ארוחת בוריטו צמחונית, היה סופר טעים. שלום לניקיטוש. שלום לבלוק, מה נשמע? Long time no see. כן. מתגעגע שתחזרי. מתגעגע? כן. זאת השיחת וידאו הראשונה שלנו בכל הטיול הזה. נכון, עד עכשיו התכתבנו פשוט. איך בלעדיי, כיף? לא, משעמם. מה אמרת השעה אצלך? 11:45 עכשיו. אתה נראה עייף. השעה אצלי 4:46 בצהריים. זהו, הפרש השעות. כשאני אחזור לישראל יהיה לי ג'טלג. The next day. יש כאן חנות שקוראים לה ניקיטה. אומייגאד, באתי לאכול עם אמא ארוחת בוקר במסעדה במלון. שוקו חם עם קצפת כמו תמיד. אמא שזמינה את האגס בנדיקטים סלמון. אני הזמנתי לשם שינוי חביתה עם פוטטוז ופירות. וזה הרגע המעצבן הזה בבלוג שאני אומרת לכם שאתם מוזמנים לעקוב אחריי באינסטגרם ובטיקטוק אם אתם רוצים. זהו, יאללה ביי. אני רק עכשיו מגלה שיש במלון גם חדר כושר, לא רק בריכה. זה פשוט כל כך יעיל לי, כי אני כל הזמן הולכת לחדר כושר. סתם. אין כאן אף אחד. כל החדר כושר שלנו. לא שאני אעשה עכשיו כושר, בואו. עם הלוק הזה, זה בכלל לא מתאים לספורט. אני הולכת. דווקא בחול אני עושה כושר. ועוד עם סוודר, זה הכי כאילו לא מתאים. אני רצה. אפשר לראות כאן גם יוטיוב. מוזמנים להירשם לערוץ שלי. אני אראה את הוולוגמס של עצמי. פרסומות של קנדה. משהו ממש מצחיק עם הפרסומות שלהם, זה שהן מאוד מיושנות. זה כאילו ממש כמו פעם, נכון? קלאסיות. כן, זה כזה, עכשיו במבצע, מברשת שיניים. וואו, זה מצחצח כל כך טוב. אומייגאד, באיזה מברשת את משתמשת? אני משתמשת רק במברשת ששת. אני ערף. האמת שבאיזשהו מקום זה מאוד חמוד. כאילו יש לזה קסם, נכון? מאוד. אני מאוד אוהבת לראות דברים כאלה. את זוכרת שכשהייתי בבית, מאוד אהבתי לראות ערוץ הקניות. כי הם כזה, אומייגאד, מה? זה רק 1+1? כן, יואו, איזה שווה זה. מה קורה, מיכלית? איזה מוזר זה לראות את עצמי. נכון? ואני גם אוהבת לראות סרטונים של עצמי. הולכות לאכול סושי. חוזרות לאותו מקום. All you can eat. Let's go. אם אתם זוכרים באחד מהוולוגים של קנדה שעשיתי לכם וולוג מסושי לג'נד, שזה כזה אכול כפי יכולתך, אז יש שם סניפים בכל טורונטו, נראה לי גם בכל קנדה. משום שאהבנו את האוכל והוא גם מאוד זול וטרי, אז אמרנו אוקיי, חייבים לחזור לשם. הלכנו לסניף אחר הפעם, ככה טיפה לגוון, וכמו שאתם רואים אכלתי מלא סושי, לא מפתיע אף אחד. וזה מזכיר לי שאני ממש רוצה להמשיך להעלות לכם עוד סרטוני מוקבנג בערוץ הראשי. תגידו לי מה דעתכם. סיימנו לאכול, אני מפוצצת, אבל נשאר לי מקום קטן לקינוח, וחשבתי למה לא לנסות שילוב מוזר. יש כאן גלידה בטעם שווית אדומה. הנה אתם רואים את השווית, אוי לא, שלא ייפול. זה טיפה כזה ורדרד, שווית הזאת, שנמצאת תמיד בקופסאות שימורים. האם בתור גלידה זה טעים? מה הלך פה רגע? מאוד מוזר, אבל זה כאילו מאוד מתחבר, מתוק מדי, מלוח טיפה, ויש לזה טעם חזק של שווית אדומה. יש לזה גם טיפה טעם של עוגה. אבא אומר שזה מוזר, אמא לא אהבה. מ-1-5 אני אדרג את זה 3, שזה דירוג גבוה.
the next day. נוסעות לשופינג! בלינג בלינג! תשימו לב איך לרוב הבתים, אפילו אפשר לומר כולם, אין להם גדרות. אני חושבת שבקושי ראיתי בתים שיש להם שערים, כי אצלנו יש כמעט לכל בית שער. הם מרגישים כאן בתחושת ביטחון מאוד גבוהה. בעזרת השם יום אחד גם אנחנו נרגיש ככה. תחושת ביטחון תמידית. תקשיבו איזה בסה. יש בקנדה כמה יוטיובריות קנדיות שאני כל כך אוהבת ואני צופה בהן שנים. וכל הזמן הזה שאני בקנדה אמרתי כאילו מה הסיכוי שאני אפגוש אותן. עכשיו הייתי כל כך קרובה כי אני כאילו תוך כדי עקבתי אחרי הסטורי שלהן והיוטיוב, הוולוגים. אני נגיד מגיעה לאיזשהו מקום בקנדה, משהו כמו איזה כמה דקות אחרי או שעה אחרי או לפעמים אפילו יום אחרי. אני מגלה שהן היו באותו מקום באותה נקודה מצלמות סטורי בדיוק מאיפה שאני צילמתי ואני כזה אומי גאד איך כאילו פספסתי אותן כאילו אין לא חברות או משהו כזה אז כל פעם זאת מישהי אחרת ואני כזה איזה בסה אז מפה לשם לא יצא לי לפגוש אותן אמרתי יואו מה הסיכוי שאני פתאום מתקל באחת מהן אולי יום אחד אני אפגוש את אחת היוטיובריות האהובות עליי מחול סיימנו, זהו, אין יותר קניות בטיול הזה. תכלס קנינו אוכל. שבוע הבא אני לא הולכת לקניות בארץ. די, די, מרוב סופרים כאן. שופרס, וולמארט, CBME, CBC. ועוד משהו באנגלית. No more, no more. No more, girl. אני די, נמאס לי מהקניות, אני לא קניתי כלום. לעצמי, דיר. קניתי רק לכולם? טוב, לעצמי קניתי איזה משהו קטנטני. תכלס, קניתי רק אוכל. The next day. תקשיבו, אני בהלם. השער של העיתון כאן, ישראל. ויש כאן דגל ישראל. וחיילים שלנו. הלם, הלם, הלם. גאווה ישראלית בקנדה. יאללה, הגענו לשדה תעופה. ביי ביי, אוטו שלנו. היה כיף להיות איתך. The seven times woke I up again. Seeing the light shine through at the other end. And I pray once more to you. סוף סוף חוזרים לישראל! כמה שאני מחכה לזה, אתם לא מבינים. בא לי כבר בית. היום יום שבת. הטיסה שלנו ברבע לחמש, ונגיע לארץ בבוקר של יום ראשון באיזה עשר. And now clap. אנחנו עכשיו מחכים למטוס שלנו וכמובן סטארבקס אחרון לפני עזיבה לא נראה לי טעמתי את זה, זה בטעם פרפוצ'ינו ונילה בוא נראה איך זה טעמתי את המוקה, היה אש על הגולש הרבה יותר טעים תכלס, נראה לי יש כזה בארץ צריך להחזיר את סטארבקס לישראל פעם היה, את יודעת? לפני איזה כמה שנים, אבל זה לא הצליח אז סגרו אותו הפעם סיוון תפסה חלון ואני נדפקתי באמצע אימו שיושבת לידי באמצע זה הכי מאפן יאה, מתחילים לטוס, סיוון זה החלק האהוב עליי אימאלה, זה החלק האהוב עליה והחלק הסנוע עליי לא מפחיד אותך? עם הווילס אני משקשקת, יש לי פחד גבעים אימאלה אומיגד, אומיגד המרינו אימאלה, זה מפחיד אותי מיכל, את לוחמת בצד, די שיקט, זה מפחיד רבק אמא, די, די, הלב שלי נופל אומייגד, אמרנו אומייגד, סוף סוף וואי, כואב לי הראש איפה המעונות שלי? בוא נחפש זהו, סיוון עוזבת את קנדה אחרי 5 חודשים טיפה יותר זה האזור התעשייתי, כי זה ליד השדה תעופה איך זה לעזוב? בסה את רוצה להישאר כאן? לא, כי כל החברים שלי עזבו. אבל השאלה האמיתית, איך זה לחזור לישראל? אותו דבר. כן? כאילו לא עזבתי. את מרגישה כאילו זה קרה אתמול? כן. בתיאבון קווין! ימי! האוכל הגיע.